אנחנו לא יודעים אם נפגעו חטופים בשלב שהתחיל ירי של מסקרים וכטממים על הגדר כשראו את המסות שנכנסות ויוצאות. נוהל חניבלב על זה בכוונה, זאת אומרת אם הופעל אז הוא הופעל בכוונה, אם נפגעו חטופים במקרה זה משהו אחר. נוהל חניבל כנראה הופעל באיזשהו שלב כי ברגע שהבינו שיש חטיפה, אז הם מיד אומרים, חבר'ה, זה, זה חניבל. אבל בחניבל שאנחנו התאמנו עליו כל ה-20 שנה האחרונות, זה רכב שיודעים מאיזה נקודה בגדר הוא נכנס, מאיזה רכב, באיזה צד הוא נוסע, ואולי אפילו על איזה ציר הוא נע. פה זה היה חניבל המוני, זה היה המון המון פתחים בגדר, ואלפי אנשים על כל סוגי כלי הרכב למיניהם, שהיו גם עם חטופים וגם בלי. זו הייתה משימה בלתי אפשרית לזהות ולעשות מה שעשו. אני יודע שמי שהיה לו חימוש ביד, כטממים והמסקרים, עשו את כל מה שהם יכלו בלי שליטה, בלי תיאום.